יום כ"ח באייר. רגע. שנייה, נבדוק שהכל בסדר. בסדר. היום כ"ח באייר נקרא, מכונה בדור שלנו יום ירושלים או יום שחרור ירושלים. ובאמת חשבתי ביום הזה לדבר קצת על העניין הזה. כן, לפני 55 שנה, בשנת תשכ"ז, במלחמת ששת הימים, כולנו יודעים, אפילו אם נולדנו אחר כך, אבל אנחנו נולדנו לתוך המציאות הזו. אז מלחמת ששת הימים, כמובן זה לא היה רק בכ"ח באייר, אבל זה באמת היום הכי מתאים לציין בכלל את הניצחון של ששת הימים, את הנס והניצחון של מלחמת ששת הימים. אז חשבתי לנסות ככה לחדד איזה נקודה אחת. קודם כל, מלחמת ששת הימים, יש לה שני צדדים, אני חושב. צד אחד זה הצלה ממוות לחיים. כן, הייתה סכנה גדולה לכל היהודים יושבי ארץ הקודש, שרצו להשמיד אותנו פשוטו כמשמעו, גם היום רוצים להשמיד אותנו. אבל אז, כן, צבאות של כמה מדינות ממש התכוננו להילחם בנו ולהשמיד אותנו. בכל דור ודור עומדים עלינו לחלותנו, והמלחמה זה היה בסייעתא דשמיא הצלה גדולה. כמובן שלא שוכחים שהיו חיילים שלנו שנהרגו על קידוש השם, ובכל זאת הייתה הצלה גדולה. ומוזמנים להסתכל בספרי קורות הימים, בסיפורי ההיסטוריה, איך שבתקופה שקדמה למלחמה, אז היה ממש התכוננו חס ושלום לתרחיש היום ונורא, שיהיו המוני המוני פגועים וזה. ברוך השם, נהפך מיגון לשמחה ולהצלה גדולה. אז זה העניין של ההצלה, הצלת נפשות, בסייעתא דשמיא מופלאה, וזה דבר ודאי שצריך לזכור, להודות ולהלל לקדוש ברוך הוא על זה שהציל אותנו מאויבינו. זה פן אחד של האירוע, והצד השני זה הכיבוש או השחרור של חלקים נכבדים וחשובים מארץ ישראל. אין לי בעיה להשתמש במילה כיבוש, למרות שהיום יש לזה קונוטציה, יש לזה הקשר שלילי, אבל לכבוש, כן, כיבוש זה, במקורות שלנו, כיבוש זה דבר בסדר גמור. אם כובשים, לכבוש את ארץ ישראל, זה מצווה וזה עניין גדול. בכל זאת, המילה שחרור יש בה כמובן את התוספת, את ההדגשה היפה שאנחנו משחררים את משהו שהוא שייך לנו, והוא נמצא כאשר הארץ נמצאת תחת שלטון זרים, אז הארץ היא משועבדת, והכיבוש הוא בעצם שחרור. בסדר? אז אפשר להגיד כיבוש, אפשר להגיד שחרור, כל המושגים האלה קשרים. אז זה הצד השני, זאת אומרת, אפשר תיאורטית, אפשר לדבר על ההצלה, על נס ההצלה בפני עצמו, ועל הכיבוש והשחרור של הארץ כצד בפני עצמו. ודאי שזה, כל אחד הוא קובע ברכה לעצמו והתייחסות לעצמו. אז זה בסדר, על ההצלה אני לא רוצה להאריך עכשיו, זה דבר ברור, כמו שאמרנו, אלא לדבר על הכיבוש
על השחרור והחזרה, החזרה שלנו אל המקומות האלה. כן, כמו כדברי המשוררת, חזרנו אל בורות המים וכו', חזרנו אל המקומות האלה. אחרי 19 שנים שבין תש"ח לתשכ"ז, שבהם ירושלים העתיקה, הקדושה, ומרחבי יהודה ושומרון, וערי הקודש, חברון ושכם, ויריחו, כל המקומות האלה, כף רגל יהודי לא הורשתה לדרוך בהם, אז עכשיו השתנה המצב. ודאי שיש פה שינוי גדול לטובה. אבל צריך לשים לב, ואני לא הולך לחדש פה שום דבר, אני רק רוצה להדגיש, צריך לשים לב שבעצם מלחמת ששת הימים, עם התוצאות שלה, התוצאות של מלחמת ששת הימים, הם גרמו אפשר לקרוא לזה קו שבר, לנתק מאוד מאוד גדול, או ויכוח מאוד מאוד גדול, בתוך עם ישראל. קראתי, אני לא זוכר מי כתב את זה, קראתי פעם מאמר שמישהו כתב, ונראה לי שזו הבחנה מאוד, מאוד נכונה, שבעצם אומר ככה, אומר שבשביל הרבה יהודים, אז מלחמת ששת הימים נתפסה כמו, כדבר מדהים, דבר גדול, ואפשר לקרוא לזה פעמי משיח, עקבתא דמשיחא, אפשר לקרוא לזה בכל מיני שמות כאלה, מה זאת אומרת? הרי הנה, כל השנים, כל הדורות, אנחנו חיכינו לחזור אל מקום המקדש, והנה, יש כאן דבר מאוד מאוד גדול. כדבר חיובי בעיקרון, שלזה חיכינו. פתאום נפתחו אופקים חדשים וכו' וכו'. ציפייה, מילא זה מגדיל את הציפייה לגאולה, למשיח, למקדש, כאילו, כל הדברים הטובים שאנחנו מצפים להם, זה פתאום נפתח האופק. משהו מאוד מאוד גדול. הזדמנות טובה מאוד, טובה הארץ מאוד מאוד. אבל מצד שני, בשביל הרבה יהודים, אז זה הפך להיות סיוט. כלומר, כל עוד הייתה מדינה בגבולות הצרים שלה, ב-19 השנים האלה, אז בסדר, אז אנחנו למדנו איך להתמודד עם זה, וזה, יש מדינה, היא מתפקדת איכשהו, וכו', ויש איזה מקום שאפשר קצת לנוח בו, ככה זה נראה, כאילו הגענו אל המנוחה ולנחלה. ופתאום, מפילים עלינו איזה תיק כזה מאוד מאוד גדול, של כל המקומות האלה, שאנחנו לא יודעים בדיוק מה לעשות איתם. וכן, זה בא עם מילא, אם היינו מקבלים ארץ ריקה, אבל הקדוש ברוך הוא לא נתן לנו ארץ ריקה. זה גם באשמתנו, כן? אבל בסופו של דבר, לא קיבלנו פה שטחים ריקים, אלא שטחים שיש בהם נוכרים וגויים וזרים, שמתייחסים אלינו כך או אחרת, אבל זה עכשיו סיפור. אז כשאני מדבר על, כן, יהודה ושומרון וחבל עזה, כל המקומות שנכבשו במלחמת ששת הימים, אז עכשיו אני צריך לשבור את הראש, מה אני עושה עם כל האוכלוסייה הערבית בעיקר שנמצאת כאן. וזה, להרבה אנשים, צריך להודות על האמת, שלהרבה אנשים זה נתפס כבעיה רצינית מאוד. ושוב, זה ממש קו שבר, קו שבר שהוא ממשיך עד היום, אין כל ספק. אפשר לקרוא לזה ימין ושמאל, כן, ימין ושמאל תפרוצי,
אבל שוב, זה, זה, זה מאוד מאוד בולט, שברגע, אני אשתמש פה בעוד ניסוח ששמעתי אותו מאבא שלי, הרב מנחם פליקס, שליטה, אז הוא, אני לא יודע אם זה, אם הוא המציא את הניסוח הזה, אבל אני שמעתי את זה ממנו, שבמלחמת ששת הימים, מדינת ישראל נפגשה עם ארץ ישראל. וזהו, זה ההגדרה, הגדרה מאוד יפה. מדינת ישראל נפגשה עם ארץ ישראל, ועכשיו זה גורם לזעזוע. זה גורם לזעזוע. אז שוב, אצל, השאלה איפה הבן אדם מונח. מי שהוא מחובר באמת לציפיית הגאולה של של העם היהודי מאז ומתמיד, אז ברגע שהקדוש ברוך הוא מגיש לנו, נותן לנו במתנה עכשיו את רוב את החלקים העיקריים של הארץ, אז זה קודם כל שמחה גדולה, כאילו הנה קיבלנו, עד עכשיו הסתפקנו ברצועת חוף וככה, ולהיות ככה, לראות את ירושלים מרחוק, כן, והנה, פתאום אנחנו מקבלים את הכל, אז זה שמחה גדולה, לזה ציפינו, לא? אבל הרבה אנשים אחרים, אז זה נתפס אצלם כבעיה רצינית, מה אנחנו עכשיו צריכים לעשות עם זה? אז טוב, אז אולי, אז אולי מיד לסגת משם, אבל לסגת הזה, בעיה ביטחונית, מה לעשות? מה לעשות עם המקומות האלה? מה לעשות עם האנשים האלה? עם כל אותם אנשים שקיבלנו? זה פשוט כאב ראש. וזה, אז בעיני, אפשר נעשה, נקרא לזה חצי חצי, לא יודע אם זה באמת חצי חצי, אבל חצי מהעם אומרים, וואי, איזה יופי, וחצי מהעם אומרים, אוי ואבוי. ככה, זה פשוט ההתייחסות בתודעה למלחמת ששת הימים. אז זה, זה, זה קו, קו שבר. כמובן, כמובן, מאיפה זה נובע? השאלה, השאלה מה, מה תפיסת העולם שלך? כאילו, מאיפה אתה בא? אז, שוב, היה לנו כמה שיעורים שלמדנו קצת על על תפיסת העולם הציונית הרגילה. אז תפיסת העולם הציונית הרגילה היא ברובה ובעיקרה, כן, אני מדבר כאן כמובן בהכללות, אז תפיסת העולם הזאת היא קשה לה עם ההישג הזה של מלחמת ששת הימים. למה? כי אם נקרא לזה ככה, אפשר להסתכל על זה בכמה כיוונים, אבל אם תפיסת העולם זה שרוצים שתהיה מדינה ליהודים, שתהיה מדינה יהודית, כדי שאפשר יהיה קצת לנוח, כמו שאמרנו, רודפים אותנו בכל מקום, בואו, שתהיה לנו מדינה, אפילו אם אני לוקח את זה יותר חזק, שתהיה לנו מדינה בארץ אבותינו, במולדתנו, אז בסדר, קיבלנו מדינה בארץ אבותינו. מי אמר שצריך את הכל? כן, אז זה מזכיר לנו את שלמדנו את המאמר החשוב, נקודה קו שטח במלכות ישראל, אז הציונות הסתפקה בקו, כמו, כן, גם המדינה היא בצורה של קו, יש פה איזשהו מקום להסתדר, וזהו. התפיסה של השלמות של כל השטח, זה מבלבל אותי. אז אני מסתפק בקו, יהיה לי מקום, אני אוכל להסתדר בו, אם יהיו לי סידורי ביטחון, וכמובן יש פה את השאלה הביטחונית, היא מאוד משמעותית, אבל בסדר, מסתפק בקו. אז זה דבר אחד, ואפשר לראות את זה, זהו, כדי לחדד את זה מאוד, אז נסתכל ביחס לירושלים, כשאני אומר ירושלים, אז אני מתכוון ישר הר הבית, לא, בואו לא נעגל את הפינות פה, נלך ישר ללב העניין. מה מיוחד בירושלים? מיוחד בירושלים, זה בעצם שני דברים מיוחדים, כן? זה
עיר המלכות ועיר המקדש. אבל כאילו, מי שחושב שהוא יכול לדבר על שחרור ירושלים בלי להתעלם מהר הבית מקום המקדש, אז זה מגוחך. ואז במלחמת ששת הימים הקדוש ברוך הוא נתן לנו, הוא אומר, הנה, קחו את הר הבית. זאת אומרת, כן, היה אירוע היסטורי, שנכנסו חיילים שלנו, אני יכול להגיד לפחות על עצמי, אני אומר, ההורים שלנו, זה הדור של ההורים, אז נכנסו להר הבית, והר הבית בידינו, כן, כולם מכירים את האמירה הזאת, יפה, נו, סו, מה אתה עושה עם הדבר הזה, שנקרא הר הבית? כאילו, מה אתה עושה פה? מה אתה עושה פה? אז התפיסה הציונית הרגילה, היא הר הבית, נגיד את זה בצורה חריפה, הר הבית לא היה במפה שלה. זאת אומרת, לא, הר הבית, המושגים האלה, הר הבית, בית המקדש, זה פשוט לא קיים. זה פשוט לא קיים. כן, זה הכי בולט מי שמכיר, ספר שנקרא מדינת היהודים, כן, כתב אותו יהודי, שהיה בהתחלה יהודי מתבולל, קראו לו בנימין זאב הרצל, והוא כתב ספר, מה שנקרא אוטופי, של מדינת היהודים, איך הוא רואה בחזונו את מדינת היהודים, וטוב, זה מעניין איך הוא בדיוק רואה בחזונו את המדינה הזאת, זה לא עושה הרבה חשק לבן אדם, ליהודי, ככה שהחזון שלו ניזון מהחזון של התורה, אז לא עושה הרבה חשק. בהקשר שלנו, אני רק רוצה להדגיש, שהוא מדבר שם, חיפשתי את הציטוט תוך כדי, אני לא מוצא כרגע, אז הוא מתאר שם איך הוא רואה בציור שלו את ירושלים ובית המקדש. אז אתה מחפש שם את בית המקדש, אז הוא קורא שם בית המקדש לאיזשהו משהו שמזכיר בית כנסת רפורמי או משהו כזה, בית כנסת כזה עם מקהלה, וזה כאילו בית המקדש, ובהר הבית כמובן שהוא משאיר את המבנים של הערבים, של המוסלמים, שגזלו מאיתנו את מקום המקדש. בסדר, זה סתם, זה קוריוז, אבל זה לא בדיוק קוריוז, כי זה מייצג. זה מייצג. זאת אומרת, בתפיסה הציונית הרגילה, יש יוצאי דופן, אבל תפיסה הציונית הרגילה, בית המקדש, הר הבית, זה לגמרי, זה פשוט מחוץ לתמונה. זה פשוט לא קיים. אין, כאילו, יש כל מיני, כאילו, סט של ערכים וכולי, חלקם ערכים טובים, אם הם נמצאים בתוך מכלול וזה, אפשר להגיד קיבוץ גלויות וזה, וכולי וכולי, יישוב הארץ, וכל מיני ערכים טובים שיכולים להיות, אבל בית המקדש בהר הבית, זה מחוץ לתמונה. כן, גם שמעתי את זה מאחד הרבנים היום, אמר את זה בצורה יפה, שהציונות מגיעה עד הר הבית, וזהו. עד ולא עד בכלל. במקרה הטוב. גם היחס של מנהיגי הציונות לירושלים, הוא גם היה מאוד, מאוד בעייתי. גם נכתבו על זה מחקרים, מוזמנים לחפש מחקרים, איך שחלק גדול ממנהיגי הציונות, הם מאוד מאוד לא אהבו את ירושלים. כאילו זה לא, הם לא התחברו לזה. כן, זה לא סתם שבמלחמת השחרור, אז הנפילה של הרובע היהודי בשבי קשורה לזה, כן, כבר התחקרו את זה. כן, זה לא היה מספיק בראש מעייניהם של ההנהגה, של ההנהגה הציונית. אז שוב, חלק אצל הקבוצות של האצ"ל והלח"י, המצב היה קצת שונה, או שונה בהרבה, אבל בגדול
המנהיגים הציונים, הרוח הציונית, לא התחברה לירושלים. לא התחברה לירושלים. ירושלים, מה מיוחד בירושלים? זה עיר הקודש. וזה, זה, הם לא התחברו לזה, בלשון המעטה, כן? אז, בסדר, עד כל עוד מדובר על העיר, בסדר, אבל ברגע שמדובר, אז העיר, כאילו, אפשר להסתכל עליה כמו עיר רגילה, תקרא לה עיר בירה. אז, אז כאילו, אפשר להכיל את זה. אבל, אבל הר הבית, זה פשוט לא יודעים מה לעשות עם זה. זה פשוט מדהים, איך 55 שנים מדינת ישראל לא יודעת מה היא רוצה מעצמה בהר הבית. לגמרי, פשוט לא יודעים, לא יודעים מה לעשות עם זה. לא לבלוע ולא להקיא, או לפעמים כן רוצים לתת את זה, אבל, אבל מבינים ש, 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 שהעם, העמך הפשוט והבריא הוא מתנגד, אתה לא יכול להגיד, טוב, מחר, אני, זה לא פשוט להגיד את זה, מחר אני נותן את הר הבית לשלטון ערבי מלא, שגם היום, גם היום הוא, בהרבה בחינות הוא בשלטון ערבי, אבל, שוב, זה פשוט לא נמצא, זה פשוט לא נמצא, ולא יודעים מה לעשות עם זה. אז לא יודעים, זה מגיע בהמון מקרים לגיחוך, כן? מה לגיחוך? זה, כמו שאומרים, זה לא היה עצוב, זה היה מצחיק. כן? אז יש חופש פולחן, אבל אין חופש פולחן ליהודים בהר הבית. עכשיו, אני אומר בסוגריים, לגמרי בסוגריים, הנושא של עלייה להר הבית, כידוע, הוא לא נמצא בקונצנזוס הלכתי, אבל בסדר, יש הרבה יהודים שעולים להר הבית לפי פוסקים שמתירים את זה. בסדר? אז עכשיו, הם רוצים להתפלל שם. כאילו, לפי כל קנה מידה משפטי, הם היו אמורים לקבל את הזכות המינימלית הזאת, ואת זה הם לא מקבלים. אז באופן רשמי, כן? והמדינה מסתבכת ומסתבכת עם זה, ומערכת המשפט מסתבכת עם עצמה, ומערכת המשפט והממשלה והמשטרה, זה סיפורי סיפורים, אבל זה מה שנקרא תפוח, מה שקוראים תפוח אדמה לוהט, שמדינת ישראל לא יודעת מה לעשות איתו. עכשיו, זה דבר משגע, כי את המקום הכי קדוש, המקום הכי קדוש לעם היהודי, ולעולם כולו, אז אותו אתה מוכן להשאיר ככה מחוץ לתמונה, ולא חשוב להראות שם משילות ולא שום דבר, לא יודעים מה לעשות עם זה. למה? זה פשוט, זה מחזיר אותנו לשורש, זה מציג איזושהי מראה מאוד מאוד עמוקה בפני המדינה, שאני אומר המדינה, אז שוב, תפיסת עולם שמזינה באופן כללי את ההנהגה הציונית והנהגת המדינה וכו', איך שזה נוסע ככה, ופתאום מציבים לפני מראה, ואומרים, כן, מה אתם, בבקשה, מה אתם עושים עם המקום הזה? הם אומרים, לא יודעים, לא חשבנו על זה. זאת אומרת, שהקמנו מדינה, באמת, באמת, לא חשבו עד שמה. וזה בעצם, זה מצביע על נקודת תורפה מאוד מאוד עמוקה, ביסוד של המדינה. איך זה יכול להיות שעל זה, כן, כתוב שבית המקדש הוא כמו צוואר וכמו ראש, אז מבחינתך אתה מוכן להיות, אתה מוכן שהמדינה תהיה כמו ייצור כזה, שהוא איש בלי ראש. זה הדימוי, כאילו. אפשר לתת עוד כמה דימויים, כן? כן, כתוב שזה זה זה כמו זה כמו הטרקלין, אתה מוכן לבוא לפוסדור ולהישאר בפוסדור. לא להגיע לטרקלין. או להשאיר שם את הנוכרים, את הזרים. זאת אומרת, זה משהו מצביע על נקודת שבר. בעצם, במקום לדבר על השבר, אז נגיד את זה בצורה חיובית, שבעצם מלחמת ששת הימים, התוצאות של מלחמת ששת הימים, אומרות לנו, קוראות, מה זה לנו? לכל מי שרוצה להיות יהודי נאמן, להשם, לעמו, לתורה, לארץ, לכל השלמות, אז זה מחייב אותנו, להגיד, מחייב אותנו
לבנות את הכל על שורשים אמיתיים, ולא על, על השורשים המעורערים שעליהם בנויה המדינה. אז אני, זה לא כאילו שיש לך שלטון על הארץ ורק חסר לך שמה, זה לא רק חסר לך שמה. אם חסר לך שמה, אז זה מראה שהכל, לא הבנת את הכל מההתחלה. מההתחלה לא הבנת טוב. אני אמחיש את זה, שמשה רבנו מתפלל לקדוש ברוך הוא לבוא אל הארץ, והתחנן אל השם בעת ההיא למור, כן, חז"ל אומרים שהוא התפלל 515 תפילות להיכנס לארץ ישראל, אז מה הוא מתפלל? ברנה והראה את הארץ הטובה, אשר בעבר הירדן, ההר הטוב הזה והלבנון. כן, אומרים חז"ל, ההר הטוב זה, זו ירושלים, והלבנון זה בית המקדש. זאת אומרת, הוא רוצה להגיד, הוא אומר, הארץ, ההר והלבנון. אין כזה דבר שאתה רוצה, אני רוצה להגיע מאוד לארץ ישראל, אבל ירושלים ובית המקדש, נחשוב על זה. אין דבר כזה. כי זה אומר שחסר לך. כאילו, אם אתה לא, אם אין לך, אם אין בראש, בציור הזה, אם אין את הציור הזה, כמו שחזל מתארים את זה, שזה כמו מעגלים מעגלים, ארץ ישראל מקודשת מכל הארצות, אחרי זה ירושלים מכל ארץ ישראל, ובית המקדש, אם אין לך את כל המעלה ההר הזה, ממרחבי הארץ עד ירושלים, במקום המקדש, אז משהו חסר. אז זה כאילו, זה ארץ אחרת, נגיד את זה, בצורה חריפה. ארץ ישראל בלי ירושלים והמקדש, זה לא אותה ארץ. כי אם אני אומר שיש לי את ירושלים והמקדש, פירושו של דבר, אולי ננסח את זה בצורה כזו, שאם יש לך ארץ, כאילו אפשר לחשוב שזה ארץ ככל הארצות, לכל עם הוא צריך איזשהו מקום, אז גם אנחנו צריכים מקום לשים בו את הראש. זה ארץ ככל הארצות, מדינה ככל המדינות וכו'. אבל ברגע שאני אומר לא, ארץ ישראל יש בראשה את ירושלים והמקדש, אז בעצם אני אומר בעצם אני שם את המושג של הקדושה בראש, את השראת השכינה בראש, את הקדוש ברוך הוא בראש. יש לי את ארץ ישראל וירושלים מקודשת מכל ארץ ישראל, ובפסגתה בית המקדש, שזה הופך את הראש. אני לא בא לכאן כדי למצוא מקום לנוח, אלא כדי לעבוד את השם. זה אחרת לגמרי. כן? כמו שדוד המלך אומר, שאני בעצמי לא יכול לישון עד אמצא מקום להשם, משכנות לאוויר יעקב. הוא שרוף על בית המקדש, הוא חייב למצוא מקום לבית המקדש. כאילו בלי זה, המלוכה היא לא שווה. כן, בפרשת כי תבוא, אז כתוב, רגע אני אפתח את זה, כשמביאים את הביקורים, אז אומרים ככה, כאשר מביאים את הביקורים, אז כתוב, והביאנו אל המקום הזה, שנייה, אני אפתח את מה שרציתי להביא, כתוב, והביאנו אל המקום הזה, והייתן לנו את הארץ הזאת. בסדר? נקרא את זה עוד פעם, נקרא את זה בהקשר של הפסוקים, זה מאוד מעניין. כן, מביאים ביקורים לבית המקדש, אז אומרים, הרמי עובד אבי וכו' וכו', הקדוש ברוך הוא הוציא אותנו ממצרים, והיוצאנו השם ממצרים ביד חזקה, והביאנו אל המקום הזה, והייתן לנו את הארץ הזאת, ארץ זבת חלב ודבש. עוד פעם, והביאנו אל המקום הזה, מה זה המקום הזה? זה בית המקדש, הבן אדם עומד בבית המקדש, הוא אומר, הקדוש ברוך הוא הביא אותנו אל המקום הזה, והייתן לנו את הארץ הזאת. אז הסדר צריך להיות הפוך, לא? והביאנו אל המקום הזה, לבית המקדש, ואחרי זה אתה מזכיר את ארץ ישראל, צריך לומר, קודם כל אתה מגיע לארץ, ואחרי כך אתה מגיע לבית המקדש. כן, אני קורא פירוש רש"י, והביאנו אל המקום הזה, זה דברים פרק כ"ו, פסוק ט'. והביאנו אל המקום הזה, זה בית המקדש. ויתן לנו את הארץ כמשמעו. אז זאת אומרת, קודם כל מזכירים את בית המקדש, ואחרי זה מודיעים על הארץ. אז למה זה כתוב בצורה כזו? אז כתוב, אומרים חז"ל, והביאנו למקום הזה,
כתוב בספרי, במדרש, מדרש ההלכה, על ספר דברים, כתוב, רגע, אני קורא את זה בפנים, הביאנו למקום הזה, זה בית המקדש, 3 נקודות, בשכר, ומה תלמוד לומר, והביאנו אל המקום הזה, בשכר ביאתנו אל המקום הזה, נתן לנו את הארץ הזאת. כלומר, בשכר זה, בזכות זה, שאנחנו מגיעים לבית המקדש, אנחנו מקבלים את הארץ. אז אני חושב שהכוונה, לכן זה כתוב בסדר הזה, והביאנו אל המקום הזה, מגיעים לבית המקדש, מקבלים את הארץ. אז אתה יכול, יש לך הצדקה לקבל את הארץ. כאילו, אם אתה מתייחס לארץ כמו איזה נדלן, אז מי אמר שזה מגיע לך? אם אתה מגיע אל בית המקדש, יש לך, בהקשר שלנו נגיד, אם יש לך בראש את הציפייה למקדש, כן, כתבנו על זה במדור מלכות ישראל, בנפלאות האחרון, אז כתוב שם ככה בצורה תמציתית, אם בראש יש לנו את ירושלים בבית המקדש, אז יש לנו את הכיוון הנכון, ואז גם את כל הארץ אנחנו יכולים לזכות בו. זאת אומרת שזה משנה, מה שאני רציתי לומר בסך הכל זה נקודה אחת להדגיש, אחר כך נוסיף עוד נקודה, אז הנקודה היא שתפיסת הארץ, או תפיסת היחס של העם והארץ, היא שונה לגמרי עם בית המקדש ובלי בית המקדש. אם יש לי את הציור שאני רוצה להגיע אל ירושלים עיר הקודש, אל הר הבית, אל בית המקדש, אז זה אומר שהתפיסה שלי של הארץ היא גם תפיסה מתוקנת. אם לא, אז זה משהו אחר לגמרי. עכשיו, רציתי לקשר את זה לעוד נקודה אחרונה, זה מה שהיה פה בנפלאות, מדברי הקדושת לוי. גיליון נפלאות, פרשת במדבר. אז יש פה משהו יפה של רבי לוי יצחק מברדיצ'ב, שפתאום ראיתי שזה ממש מתקשר לפה, לעניין שלנו. אני אומר את זה בתמצית ממש, שכתוב בפרשת במדבר, והתיילדו, שכאשר משה רבנו, משה ואהרון, פוקדים את בני ישראל, כתוב והתיילדו על משפחותם. מה זה והתיילדו? אז אומר רבי לוי יצחק ככה, שבהתיילדו, כאילו הם נולדו מחדש. כי ידוע שאומות העולם מתייחסים אחר אימם, ולכן נקראו לאומים, מה שאין כן האומה הישראלית. אחרי שקיבלו התורה ועשו את המשכן וכליו, זכו להתייחס אחר משפחות אביהם, כנודע סוד הדבר. וזהו והתיילדו, נולד להם דבר חדש, למשפחותם לבית אבותם, שהתייחסו אחר משפחות אביהם. מה קורה כאן? מה אומר? אומר לוי יצחק משהו מאוד מעניין, הוא ככה זורק לנו שכידוע סוד הדבר, כנודע סוד הדבר. אומר שעד מתן תורה, אז בני ישראל, האומה הישראלית, הם כמו כל אומות העולם, שאומות העולם מתייחסים אחר אימם. מה הכוונה? עכשיו זה משהו הלכתי. הכוונה שתמיד יש לי שתי אפשרויות, כן? האבא או האמא, לפי מה אני קובע את הייחוס של הבן, זו שאלה הלכתית, כן? מופיעה בדיוק לומדי הדף היומי נתקלו בזה, כן? למשל, כתוב, לא יבוא אמוני ומואבי בקהל השם, אז אם אמוני התחתן עם מישהי שהיא לא אמונית ונולד להם בן, האם הוא אמוני או לא אמוני? הולכים אחרי האבא או אחרי האמא? אז בהלכה רואים שיותר פשוט ללכת אחרי האמא. למה? משהו מאוד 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 ריאלי, קודם כל. כי האמא זה המציאות הברורה, הוודאית. האבא לא תמיד, אנחנו יודעים מי האבא. גם, נגיד את זה במילים אחרות, האמא, האם מגדלת את הילד, כן, היום יש גם מציאויות מורכבות יותר של אם פונדקאית וזה, אבל נעזוב את זה. נגיד, אמא ביולוגית וכו', אז הילד, התינוק, הוא גדל אצל האמא, מהביצית של האמא, מתפתח אצל האמא,
האמא עוברת את חבלי הלידה וכו' וכו'. האבא זה עשה את מה שעשה והלך, האבא רק נתן את ה, אפשר לקרוא לזה, הכניס את הקוד הגנטי שלו, משהו כזה. מי אמר שיש קשר בין הילד לאבא? כמו אצל הרבה בעלי חיים, אולי אפילו רוב בעלי חיים, אני לא יודע, תאר לעצמי, שהקשר עם האמא הוא קשר ברור. הקשר עם האבא, מה? הקשר עם האבא הוא קשר, אפשר לקרוא לזה, כאילו קשר שכלי. זאת אומרת, זה משהו, איזה נקודה מהותית כזאת, שהקשר עם האמא הוא קשר טבעי. עכשיו, לכל אחד יש מעלה, כן? לא, אנחנו לא דנים עכשיו בזוגיות, ולא עושים תחרות פה בין האבא לאמא. אבל באומות העולם, הקשר דרך האמא הוא קשר יותר פשוט. אז עוד פעם, אני קורא את זה בדברי רבי לוי יצחק מברדיצ'ב. ידוע שאומות העולם מתייחסים אחרי אימם, ולכן יקראו לאומים. כן, המדקדקים אומרים שהמושג לאום, זה מושג בתנך, אומה ולאום, כל המילים האלה, זה קשור לאימא. אומה זה כמו אימא, כאילו התפיסה של אומה זה כמו איזה אימא גדולה, שהיא מכילה את כל הילדים שלה. תפיסה אימהית כזאת, של שייכות לאומית. אבל זה אצל אומות העולם. אומות העולם מתייחסים אחרי האימא. בעם ישראל התחדש, וככה הוא דורש את הפסוק, הם כאילו נולדו מחדש, והתיילדו על משפחותם לבית אבותם. בעקבות מתן תורה, זכו להתייחס אחר משפחת אביהם. כנודע סוד הדבר. זאת אומרת, זה ש... פתאום, עכשיו, אף אחד לא אומר שאין משמעות לאמא, הרי אנחנו יודעים, עד רבה, אנחנו יודעים שלקבוע מי הוא יהודי זה בדרך כלל אחרי האמא, ולא האבא. בכל זאת, זה שיש את הנקודה הזאת שהיא נוספה, שיש את היחס לאבא, זה משהו מיוחד שנוסף לבני ישראל, ואז הם כאילו נולדו מחדש. עכשיו, עד כאן לדברי רב לוי יצחק מברדיצ'ב. בסדר? עכשיו, מה מסביר הרב? הרב אומר ככה, זה יציאה, העלייה הזאת, העלייה מדרגה א' לדרגה ב', מהדרגה של לפני מתן תורה לדרגה שאחרי מתן תורה, ליציאה מהיותנו חלק מהאנושות, להתייחסות אחר האבות הקדושים. זאת אומרת, אצל באנושות הרגילה, אז כולנו, כתוב על חווה, היא נקראת חווה כי היא הייתה אם כל חי. זו התפיסה הלאומית הרגילה. התפיסה הלאומית הרגילה זה תפיסה אימהית. פה משהו מסביר יותר בעומק שזה קשור למוחין דאימא. משהו יותר שמדבר גם על השייכות הפיזית שאפשר לראות אותה ולחוש אותה. וזה שעם ישראל הוא מתחיל מזה שיש לנו, כל הזמן מזכירים, עומדים להתפלל, אומרים אלוקינו ואלוקי אבותינו, אלוקי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב, מזכירים את האבות, וכמובן יש תפקיד מאוד חשוב לאמהות, אבל זה שמזכירים את האבות, להתייחסות אחרי האבות הקדושים, אז זה התייחסות אחרת, זה יחס אחר, זה תפיסה אחרת. הוא גם מדמה את זה פה למעבר להימשך אחרי הלב, או לזה שהמוח שליט על הלב. אז בהקשר שלנו, המוחין דאימא זה להרגיש את זה שאני נמצא באזור השליטה של הלב. לעבור למוחין דאבא זה המוח ששולט על הלב. עכשיו, לאיפה, אני רוצה לקחת את זה לענייננו, אני בטוח שגם הרב התכוון לזה, כי הוא דיבר על זה כמה וכמה פעמים, שהתפיסה הלאומית הפשוטה, רובד א', אפשר לקרוא לזה, היא תפיסה, היא השלב הראשון שבו עם ישראל יש בו איזשהו שוויון, או לפחות כלפי חוץ, עם עמים אחרים.
בהקשר שלנו, אני רוצה לתרגם את זה שוב, שהתפיסה הציונית שהולידה את המדינה, והתפיסה שמובילה את המדינה, גם בצד הטוב של זה, זה תפיסה לאומית בסיסית שמקבילה, לא, כמו שיש עם כזה ויש עם כזה, אז יש גם תפיסה לאומית בסיסית כזאת, שזה כמו אימא, בתפיסה של אימא. אבל התפיסה הזאת היא תפיסה שהיא, בוא נגיד, היא צריכה לתחזק את מדינת ישראל במשך 19 שנים. ואחר כך, הקפיצה הזאת במלחמת ששת הימים, היא אמורה להעלות אותנו למשהו יותר יהודי אמיתי. זאת אומרת, שוב, אם אתה חי כמו, זאת אומרת, יש איזו תפיסה לאומית פשוטה, כל עם צריך להגן על עצמו וכו' וכו'. אם ככה אתה תופס את עם ישראל חס ושלום, ככל העמים בית ישראל, אז אתה יכול לחיות איכשהו. אבל ברגע שאנחנו נפגשים, כמו הביטוי הזה, שמדינת ישראל נפגשה עם ארץ ישראל, נפגשים עם המקור, ובמיוחד שנפגשים עם נקודת הקודש, שבעיר הקודש, במקדש, אז אתה חייבים לעדכן ולשדרג, או לבנות מחדש, להגדיר מחדש את בכלל את התפיסה הלאומית. אם אתה הולך עם תפיסה לאומית רגילה, אז אתה פשוט לא יודע מה לעשות עם המקום הזה, עם כל המטען הזה. כן, נוסיף פה עוד קוריוז היסטורי, סיפור היסטורי ידוע, שיום או כמה ימים ממש לפני מלחמת ששת הימים, לפני שנכנסו לעיר העתיקה, אז עמד שר הביטחון שהיה אז, לא אזכיר את שמו, הוא עמד ואמר, כאילו עשו איזה תצפית שם עם מפקדים בכירים, מסתכל על ירושלים העתיקה ואמר, מה אנחנו צריכים את הוותיקן הזה? כן, כך אמר, אותו אחד, אותו רשע. היו לו גם זכויות, כנראה, אבל הנה כאן התגלה קלונו. הוא, למה? כי יכול להיות שהייתה לו איזו תפיסה לאומית כזאת בסיסית, אבל ברגע שהוא רואה את המקום הזה, מבחינתו, זה כמו ותיקן, להבדיל בין הקודש לתמה וכו', להבדיל, אין ארוך הבדלות. אז ברגע שיש פה משהו דתי, אז זה מאיים עליו. אבל זה צריך להיות בדיוק הפוך, כי בשביל מה הגענו אל הארץ הזאת, אם לא כדי להגיע אל המקום הזה? כמו שהפסוקים שהבאנו מקודם בפרשת הביקורים. ואנו אל המקום הזה, ויתן לנו את הארץ הזאת. אם אתה שואף להגיע אל המקום הזה, אל המקום הקודש, שבו אנחנו נפגשים עם הקדוש ברוך הוא, יש השראת שכינה, אז אני מבין מה אתה עושה פה בארץ. אם לא, מי אמר שבכלל יש לך זכות להיות בארץ, אם אתה לא רוצה את הוותיקן הזה במרכאות. אז שוב, זה מעבר מאוד מאוד בולט, קו פרשת המים כזה, בין תפיסה לאומית רגילה, ככל העמים בית ישראל, שזה פסוק מאוד שלילי, שהנביא אומר לעם ישראל, אל תחשבו שאתם יכולים להיות כמו כל העמים. אז שוב, התפיסה הלאומית הרגילה, שהיא שווה לכל העמים, אז כשהיא מגיעה אל המקומות האלה, אז או שאין לה מה לומר, או שהיא נלחצת. לא, מעדיפים לא, עזוב אותי ירושלים, עזוב אותי הר הבית, תן לי להיות בין חדרה לגדרה, איפה שהייתי מקודם, לא רוצה את התיק הזה. כי הוא רוצה את המקום שבו הוא יכול לחיות עם איזושהי תפיסה לאומית שבעיניים הדמיוניות שלו היא מצדיקה את הקיום שלו. אבל זה פשוט לא נכון. זה לא, זה כאילו להישאר לפני מתן תורה במונחים האלה, להיות תפיסה לאומים, כמו אחד הלאומים שיש. שמתייחסים אחרי האימא. זו תפיסה לאומית כזאת פשוטה, אבל עם ישראל זה משהו אחר. אנחנו צריכים לחיות אחרת, אנחנו לא יכולים לחיות בתפיסה הלאומית הרגילה. אצלנו זה הכל עם קדושה, עם יחס עם הקדוש ברוך הוא, שזה מתבטא פה בדרוש הזה, זה מתבטא ביחס לאבא גם, ולא רק לאימא, כאילו אימא זה כמו משהו טבעי, כמו שיש אימא אדמה, אימא טבע, אז אם אנחנו מסתכלים על עם ישראל כמו איזה יצור טבעי,
שפה ארץ ישראל זה עם האדמה ועם המולדת, זה פשוט לא מחזיק מעמד, כי זה משהו שקרי, זה לא זה. כל המפגש שלנו עם ירושלים ומקום המקדש, הוא אמור לזעזע אותנו כדי שנגיע לתפיסה אמיתית, תפיסה של לא לאומיות רגילה, אלא שהכל נובע מתוך אתה בחרתנו. אם אתה בחרתנו, אז ברור שאנחנו רוצים להגיע אל מקום המקדש. טוב, אני מקווה שסגרנו ככה את המעגל. העיקר הוא, כמו שמדגישים הרבה בעניינים של תיקון המדינה, העיקר הוא לא להתבחין על מה שיש, אלא זה שמנתחים את המציאות הקיימת, זה כדי שנוכל לתקן. הכל צריך להיות במגמה של תיקון. לתקן, זה יכול להיות לבנות מחדש, לתקן, כל מיני דרכים איך לתקן. אבל המגמה לתקן, זה העיקר. עד כאן, שלום לכולם.